בואו אני אראה לכם עכשיו איך אנחנו עובדים עם ה-adjustment uh, לשכבות שלנו, איך אנחנו מייצרים כל מיני uh, הבהרות, הקאות או כל מיני דברים מגניבים לשכבות שלנו בתמונה. אז אני בחרתי את התמונה, אני אלך ל-image, adjustment, ואני אתחיל עם הבהירות. עם הבהירות וה-contrast בעצם, brightness and contrast. כמו שאתם רואים, אני יכול לשחק ממש עם הבהירות של התמונה, עם הרמה של הניגודיות של הבהירות של התמונה. בואו נבחר בכלי ה-Levels. Levels זה כלי מצוין להכהות ולהעביר אובייקטים על המסך. יש הרבה יותר משחק, לדוגמה יש לנו את העידון שבין השחור ללבן, שאפשר לקחת אותו, כמה שזה יותר גבוה זה יותר לבן, כמה שניקח את זה יותר מהגובה, אתם רואים, פתאום נוצר לנו יותר קונטרסטיות. אז המשחק הוא כולו שלכם, אתם יכולים פשוט לזוז איתם, וכמו שאתם רואים, לעשות את התמונה יותר דהויה. לעשות את התמונה יותר כהה, הכל תלוי באיך שאתם רוצים אה, להחליט. יש לנו את כלי החשיפה. כולם עובדים כמעט אה, על אותו אה, ספקטרום של דברים. אתם צריכים לבדוק אם אתם עובדים הכי הרבה. אני אישית עובד המון, אני אלך טיפה אחורה, אני אישית הולך, אני עובד המון עם אה, כלי ה-levels, שאני מאוד נהנה לעבוד איתו. כי הוא פשוט מהר מאוד נותן לי לעשות את התמונה הרבה יותר מגניבה ודרמטית. ואני עובד הרבה גם עם השחור ולבן, ליצור כל מיני אפקטים כאלה, כמו שאתם רואים ששחור ולבן, ותראו איזה דברים מגניבים זה יכול לעשות, זה פשוט באמת אינסופי מה שניתן לעשות עם האפליקציה הזאת של פוטושופ. אני אלך עוד אחד אחורה, בכוונה אני מחזיר את התמונה למצב ניטרלי, Adjustment, Uh, אני יכול להחליט על הסטורציה, סטורציה זה בעצם הרמת צבע, אז אם אני אקח את הסטורציה עד הסוף, אתם רואים, התמונה uh, לוקחת את הצבע לרמה הכי מקסימלית שלו, אם אני אקח אחורה, היא תהיה בעצם שחור לבן, אותו דבר לגבי הלייטנס שלה, לראות אותה אם היא תהיה קהייה יותר בהירה, ואני יכול גם להחליף את הגוון, אני יכול להיות חייזר פתאום, בצבע חציל. אז יש גם כל מיני דרכים לשחק, אתם רואים, עם הגוונים של הסטורציה. שזה גם בשנייה אחת אתה נהיה אה, בצבע ירקרק אה, צב האב כזה, ממש מצחיק, נחזור בהיסטוריה אחת אחורה. ושימו לב שיש לכם פה עוד מלא מלא דברים, לדוגמה אינוורט הופך את הצבעים. ויש לכם פה אה, כל מיני אה, עוד כלים, אני בכוונה לא לוקח אתכם לדברים המסובכים, אני לוקח אתכם לדברים שיעזרו לכם ליצור את המודעות בצורה הכי פשוטה שיכולה להיות. Curves, זה גם דבר שהוא טוב ללמוד אותו, זה פשוט לשחק כמו שאתם רואים וליצור כל מיני נקודות על המפה ולשחק עם זה. בדרך כלל לא צריך להיות כאלה, בוא נגיד, דרמטיים כמו שעכשיו עשיתי את כל הנקודות הקיצוניות האלה, אלא בדרך כלל אנחנו משתמשים בקרבס כשאנחנו רוצים ממש לעדן, כלומר, ממש טיפה להוריד, לעלות, זה עוד סוגים שונים של משחק, כמו שאתם רואים, בשנייה אחת התמונה נהייתה הרבה יותר דרמטית ומגניבה. אז זה עבודה עם ה-Image Adjustment, יש לכם פה עוד מלא כלים אחרים שאתם יכולים להשתמש בהם, אני חושב שמה שהראיתי לכם זה באמת הדברים החשובים של לדעת מה לעשות עם תמונה ברגע שהכנסתם אותם למסמך שלכם ואתם רוצים לעשות שהיא תהיה יותר בהירה, יותר חדה, יותר ניגודית, אז זה ה-Adjustment בתוך תפריט של ה-Image.